אחרי הניצחון במחזור הקודם על הפועל עירוני פתח תקווה, יצאה העולה החדשה הפועל רעננה למשחק חוץ מול האקדמיה לכדורגל, שרצתה להתאושש אחרי הפסד לאלופה פנדור קריית גת. כבר בפתיחת המשחק כדור חופשי כמעט הפתיע את עמית כהן. היא עודפת. רעננה יצאה להתקפה מאגף שמאל, הביתה הזאת של רותם מויאל נעצרת על ידי עמית בלין. והמשקוף, אבל שני ארוך נמצאת במקום וכובשת. שער ראשון של ארוך העונה בליגה. ביתה נהדרת של ביילין. 1-0 לעולה החדשה. הנה הביתה הזאת, ארוך מתגנבת מאחורי כל ההגנה של האקדמיה וכובשת. האקדמיה ניסתה להשוות כאן מהלך אישי של ראות רווחה. הנה זה מגיע, צירה של עמית כהן. רעננה הלכה קדימה ובדקה ה-63 הגיע גם השער השני שלה במשחק. שי פרל קיבלה כדור, הלכה קדימה ומול ביילין היא לא מתבלבלת. 2-0 לבנות של אלון ברומר. הנה החגיגות של שי פרל ושל כל רעננה. והנה השער הזה שוב בהילוך חוזר, שער של המון נחישות. העולה החדשה המשיכה להיות מאוד אגרסיבית וניסתה להשיג את השער השלישי שלה במשחק. הכדור הגיע לפרל שניסתה להקפיץ מעל ביילין, אבל הכדור הלך גבוה מדי. דקה 88, ראות רווחה עם מסירה נהדרת לאליס בלוכין, שמול עמית כהן לא מתבלבלת ובועטת חזק לפינה של צד שמאל. 2-1, האקדמיה חוגגת. שער נהדר לבנות של גיא אזורי. הנה שוב המסירה הזאת של רווחה לבלוכין, לבד לגמרי, והיא כובשת. 2-1. בסיום רעננה מחברת שני ניצחונות רצופים, האקדמיה נשארת עם המחמאות. אני חושבת שהיה משחק מצוין של שתי הקבוצות, משחק דינמי, משחק עם הרבה מצבים. התנאים מאוד הקשו לפתח משחק נורמלי ומסירות, אבל בסופו של דבר ניצלנו את המצבים שלנו וזה מה שחשוב. בסך הכל היה משחק בתנאים לא פשוטים, עם הרוח והמזג אוויר מאוד מאוד לא פשוט. משחק מאוד מאוד פיזי, עם קצב גבוה. בסך הכל רעננה ניצלו שתי טעויות שלנו שעשינו במרכז ההגנה, טעויות ש... ידענו שיקרו השנה בגלל הגילאים הצעירים שמשחקים כאן, אבל זה השכר לימוד שלנו, ואנחנו בליגה הזאת בשביל ללמוד ודרך המשחקים האלה להתקדם ולפתח את השחקניות האלה, כי יש כאן הרבה מאוד כישרון, ורק דרך עבודה קשה ודרך המשחקים שאנחנו עוברים בליגה הזו, הם השתפרו והתקדמו. ראינו פה הרבה נקודות אור במשחק הזה, אבל בסך הכל כל הכבוד לרעננה, שיחקו, נתנו פייט גדול. ומברוק עבורם, עבור הניצחון שלהם. משחק ברמה גבוהה מאוד, משחק קשה מאוד בתנאים אירופאיים שהבנות לא רגילות אליהם. אקדמיה קבוצה מוכשרת, שחקניות צעירות עם עתיד מבחינתנו. הבנות בתנאים האלה נתנו את כל כולם, אחת אחת, כל הצוות, כל הקבוצה ביחד. ואנחנו מתחילים, ממשיכים עם העושר שלנו ועם השמחה שיש לנו בתוך הקבוצה ועם האנרגיה הטובה. והפועל רעננה בכיוון הנכון.